השנייה, זה הפשטן עצמו. הנעורת של הפשטן זה מה שמסרקים את הפשטן. היום מסרקים אותו, נופלים, כמו שיש נסורת, יש נעורת. זה כאלה קטנים שטיפת אש נוגעת זה פשט. חזן אומרים, אש בנעורת, ולא יישרף. יש מצב? אין מצב, אה? אין אפוטרופוס לעריות. פה אין משחקים. וזה יכול להטריף אותי שרק מישהו ששומר על עצמו כבר ייחשב לשוטה. והטיפה שלא שומר על עצמו הוא הגבר. ריבונו של עולם, אתה פושע. אתה פושע. אתה, גם אם דפקת בדלת ואשתו של חבר שלך אומרת לך, כנס, תגיד לרגע, בא לך בבית? לא? סליחה, אני אבוא אחר כך. מה זה השטויות הללו? אתה יושב עם אשת איש בתוך בית? איסור ייחוד? רבותיי, מה זו בדיחה? אוכלים ביחד, צוחקים, גדולה לגימה שמקרבת לבבות. רבותיי, אני מדבר איתכם בשיא האהבה, אתם רוצים לשמור על הקן שלכם? אתם יודעים כמה בתים הרוסים אני רואה? אתם יודעים כמה פיצוצים אני רואה? אנשים עוברים סבל, אנשים לא מבינים מה זה גירושין, רבותיי, זה קטע כואב. לפעמים זה כזה מכוער ברמות שלא נתפסות. אני אומר לכם, אני הכרתי בן אדם אחד, היה ענק. היה מאמן כושר, היה לו חדר כושר הכי גדול ברמת גן. אני לא אזכיר את השם שלו. הכרתי אותו שנים. סוס, אני אומר לכם, גורילה. לא סטרואידים, לא כלום. חטוף, בן אדם עובד, שרירי. אין דברים כאלה. יום אחד אני פוגש אותו. אני אומר לכם את האמת, הייתי בטוח שהוא קיבל את המחלה. אני רואה איזה אחד מקופף, מקובץ. כולו. לא, אה? זה אתה? אמרתי, כן. אמרתי לו, מה? מה קרה? הייתי צעיר, הייתי אולי בן 20. הוא ענה לי תשובה שחשבתי שהוא מסתלבט עליי. התגרשתי. זה כמו שאתה אומר לך, תגיד לי, למה אתה לא לוקח את האוטו לנסוע למכולת? אתה אומר לו, יש לי עיפרון. כאילו, בדיחת קרש כזה, כאילו. מה הקשר? אני התגרשתי. מה הקשר? אמרתי, לא הבנתי. אמרתי, לא הבנת? הלוואי שלא תבין. מה, אתה חושב שגירושין זה בדיחה? אמר לי, התרסקתי. אין, מופסק. אני ראיתי לא אחד כזה לצערי. ומי הביא את זה על עצמו? אתה. אתה הכנסת לבית שלך את הטלוויזיה. אתה בחרת לעצמך בחיים הליברליים. אני פתוח איתך, תשים מה שאת רוצה. תתלבשי איך שאת רוצה. תלכי לאן שאת רוצה. חיים פתוחים? אין בעיה. תצפה לבאות. תצפה לבאות. השארת דלת פתוחה. אל תשאל למה נכנס הגנב. פרצה קוראת לגנב, נקודה. קוראת לו, אומר לו בוא, פתוח, כנס. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, מי שרוצה לחיות נכון, כשהתורה נותנת לנו מסתמרורי הזהרה, זה לא בשביל להמלל אותך. זה לא להמלל אותך, גברת. את רוצה שבעלך יהיה שלך? אתה רוצה שאשתך תהיה שלך? אתה רוצה שהעולם הבא יישאר שלך והתורה תישאר שלך? אח שלי, תזכור. אין משחקים בדברים הללו. אנחנו חייבים להיות גיבורים. סרטי אהבה ורומנים ותלנבלה. פעם לא ידעתי מה רוצים ממני. אמרתי לו, מישהו, תגיד, למה אתה לא בא לשיעורים בימי חמישי? אמר לי, לא, טלנובלה. אמרתי, מה, אתה מקלל בספרדית? מה אתה אומר שם? אמר לי, לא הבנת? אמרתי לו, לא. אמר לי, טלנובלה, נו. אמרתי לו, מה זה? חושב שכאילו אני למדתי את כל השס. לא למדתי את ההלכות האלה. אמרתי לו, מה זה? אמר לי, לא, תוכנית בספרדית. מה זה תוכנית בספרדית? אז הוא מספר לי. הוא אומר לי ששם מלמדים איך לבגוד. כאילו היום צריכים ללמוד איך בוגדים. או בגד, בוגדים, בגדו. אמרתי לו, נו, מה הקשר? אומר לי, אשתי לא מרשה לי לבוא ביום הזה כי יש את הסדרה, ואני חייב לשמור על הילדים כי חייבת לראות את זה. הוא נותן לאשתו לשבת לראות את זה, הוא שומר על הילדים שתראה את השיעור. היא רואה את השיעור איך לבגוד בבעל שלה, והוא שומר עליהם כדי לא להפריע לה. אתם מבינים באיזה עולם משוגע אנחנו חיים? תגידו לי אתם. איזה עולם מטורף אנחנו חיים? ואנחנו החשוכים. ואנחנו האנשים החשוכים. מי ששומר טהרת משפחה הוא פנאט. מי שלא שומר טהרת משפחה הוא אומלל. אתם יודעים למה? כי רבי מאיר לימד אותנו ואמר לנו, אמר רבי מאיר, מפני מה אמרה תורה נידה לשבעה, מפני שרגיל בה וקץ בה. אנשים אומרים, נמאס לי מאשתי, בטח נמאס לך מאשתך.
לא שומרים את הרב משפחה, כל יום, כל הזמן, דבוקים האחד בשני. שהתורה אמרה, הלו, מרחק. יש אדם, יש לילד שלו משחק, קנה לו מכונית על שלט. דעו לכם, ילדים שיש להם את כל המשחקים, זה ילדים הכי מסכנים בגלובוס. כל הילדים של העשירים האלה, החנונים האלה, שמה שהוא רוצה קונים לו, כך, כך. רק פתח פיך, ומלאו, רק תסתור. זה ילדים הכי מסכנים בעולם, והם בוגדים בעיות נפש הכי קשות שיש. ילד שגדל עם כן ולא, אסור. יש הורים שרואים את זה כאבא אכזר. בואי נה, איך אתה מתנהג לנכד שלי? הבן שלך, אתה אכזר. אבא, אני מלמד את הבן שלי לשרוד בעולם. יש דברים, לא! יש דברים גם שאם לא תקבל, אתה תחיה איתם ואתה תקבל את זה בהבנה. אתה לא מקבל הכל. אתה תקבל גם את הלא. אתה תקבל גם את הלא. וזה לימד לך שמחו בתורה. לא! עכשיו אתה לא אוכל, עכשיו אתה כן אוכל. עכשיו אתה לא רוצה לאכול, דווקא תאכל. גם אם לא תרצה לאכול, אתה חייב לאכול. ליל הסדר, לא רוצה כזה התמצא, תאכל, תחנק, אין מה לעשות. אתה תעשה מה אומרים לך. אתה לא עושה מה אתה רוצה, אתה עושה מה השם אומר. ילד אומלל מקבל לכל מה שרוצה. פתח לו אהרון, אני אומר לכם, באחריות יש ילדים שיש להם בבית צעצועים, בעשרות אלפים. פשוט לי, עשרות אלפים. ומה הם זורקים לרחוב? דברים ש... מה שהם זה היו זורקים, אני הייתי לוקח כשהייתי ילד. אז היה פחות מצוי שיזרקו. היום? לא רואים בעיניים. הוא כבר לא רוצה את זה. זה נמאס לו. אבא טוב, אתם יודעים מה עושה? קונה לילד שלו איזה מכונית שלד שהוא התלהב ממנה? לא נותן לו לשחק בה כל היום. מחביא לו אותה. רוצה לשחק? היום לא. היום לא. אבא שלך אוהב אותך. נותן לו את זה עוד יומיים? זה כמו בפעם הראשונה. הוא מתלהב כמו שלשום. תן לו את זה כל היום. למה אתה משחק בכל שלד? סתם, זה לא אותו שווה. קנה לי אחי רבא, אני רוצה טעוי עם הגלגלים האחורים גדולים והקדמים קטנים, כמו רלי כזה. כזה אני רוצה. זה לא ייגמר. אבל אם אתה תשמור לו על זה, אני יכול לתת לך חתימה. 10 שנים תראו אותו בגיל 30. אני אגיד לכם את האמת, בדרך כלל הורים שקונים לילד שלהם, אבא שקונה לבן שלו, אוטו שלט זה לא קונה לבן שלו, קונה זה לעצמו, רק לא נעים לו, אומר זה בשביל הבן שלי, ואתה רואה, הוא משחק יותר ממנו. זוז. יש גם אמאות כאלה, היא קונה בובה לבת שלה. אם משחקת עם הבובה יותר מהילדה. מה, היא תגיד שהיא משחקת עם בובה? לא נעים. אז היא מטפלת בבובה? לא, אני מסדרת לילדה, אני משחקת אותה בשבילה, הכל בשבילה, כן. לשם שמיים, בשביל הילדה. לא משנה! אבל שיש רגולג'ים, שיש ברקסים, שאומרים לך לא, כן, לא, כן, לא, כן. בואו קחו דוגמה הכי פשוטה. מי פה מתלהב לאכול לחם? אף אחד. מי אוכל פיתה, מתלהב עם פיתה? אף אחד. אחרי פסח, יש לחם, יש לחם, איפה פיתות? גמרו הכל, לא, אני חייב פיתה. מה אתה תעמוד, מה חייב פיתה, מה קרה לך? לא אכלתי פיתה שבוע. פתאום הפיתה קיבלה מעמד של כבוד והלחם. מה קרה לו? שבוע היה אסור. שבועיים, אומרת לך התורה, אדוני מרחק. לא נוגעים, לא מוסר חפץ מידו לידה. לא יושנים באותה מיטה, הפרדה, מיטה יהודית. יש כאלה, יש להם מיטה של פלגים. מיטה צ'רקסית, מיטה אינדיאנית. מה זה יהודי קונה מזרון כפול? תגיד לי, אתה בן אדם? אתה רציני? מה זה? הפרדה. גמרא במסכת שבת. מספר את הגמרא, מעשה בתלמיד חכם אחד שהיה קורא ושונה, הוא משבש תלמידי חכמים הרבה. הוא מת בחצי ימיו. מת בחצי ימיו. צעיר, בן 30-40 מת. והייתה אשתו נוטלת את התפילין שלו, ועוברת בכל בתי המדרש. בעלי שקרא ושנה ושימש תלמידי חכמים הרבה. מפני מה מת בחצי ימיו ואף אחד לא ענה לה. האדם לענות לה. עד שיום אחד פגש אותה אליהו הנביא. תבינו רק איזה אנשים אלה היו. כמה בעלה היה גדול. כמה היא גדולה שאליהו הנביא בא אליה. אלינו גם אליהו מהמכולת לא מגיע. אליהו הנביא בא אליה. מה אומר אלה? אמר לה ביתי, מה יש? מה קרה? אמר לו כך וכך. אמר לה ביתי, בעלך, בימי נידותיך, מה הוא אצלך? איך התנהג איתך שהיית נידה? אמר לו חס ושלום. צדיק. שמר על כל הכללים. יש הלכות. שמר על כל הכללים. אמר לה יופי. בימי ליבונך מהו אצלך? יש לו ימי ליבון. ימי ליבון זה ימים של מה שנקרא שבעה נקיים, שעדיין האישה לא נתארה. אמנם
ממאחורי זה, אבל היא עדיין לא נתארה, כי היא צריכה לספור שבעה נקים, ספר עלה שבעת ימים, אחרי זה היא צריכה לטבול במקווה. כל עוד לא טבלה במקווה, היא טמאה נידה. לא כמו שאני שומע כאלה, שומע טהרת משפחה? בטח, כבוד הרב. אשתך הולכת למקווה? לא. אז איך אתה שומע? לא, בימים שהיא זה, אנחנו לא זה. זה, מה זה המבול? אח שלי, אשתך הולכת למקווה, זה ולא זה ביחד, זהו זה. זה קדחת. אשתה שלא הולכת למקווה, רבותיי, כל החיים שלה טמאה נידה. מאז שהיא נולדה, עד שמתה, נשארה נידה. לא משתנה. כל עוד היא לא ספרה שבעה נקים ואחר למקווה, היא טמאה. בין בימים האלה, בין בימים בהם, בזמן הזה, הכל אותו דבר. שום דבר לא השתנה. ואנשים לא נורמליים, ממציאים הלכות. לא, בימים שהיא זה, מאיפה? מה, המצאת תורה חדשה? מאיפה אתה חי? באיזה שטויות אתה חי? באיזה המצאות הגעת? אמר לה אליהו נביא, במה ליבונך מהו אצלך? אמרה לו, אמנם בימים הללו הוא ישן עימי בקירוב בשר, מה זה? באותה מיטה. זה היה האבון שלו. אבל חס ושלום לא עלתה על ליבו מעולם, חלילה, בר בינן, איזה דבר. אמר לה, כך עשה? אמרה לו, כן. אמר לו, אם כן, ברוך המקום שהרגו. שמו איזה מילים. ברוך השם שלקח אותו. שלא נשא פנים לתורה. שבתורה כתוב, ואלישע בנידת דבותה לא תקרב. לא תקרב כל קריבה במשמע. אסור, אתם יודעים מה הלכה אומרת? גם יש מזרון בגודל של, מזרון, בגודל של כל הבית מדרש הזה, כולל בחוץ. והוא יושן בצד הזה, וזה מזרון אחד, והיא בצד השני, זה עדיין אסור, כי זה אחד. מה? אני פה ש... אין פי תירוצים. חצוי? שניים. הבנת? אז מה כל התירוצים? אני לא מצליח להבין. עם מה אנחנו משחקים? אומרת זוהר הקדוש, לת מסאבו תקיפו בעלמא כי מסאבו דנידה. אין טומאה יותר גדולה בעולם יותר מטומאת הנידה. אומר הזוהר הקדוש, אחד שעובר בין שני נשים, מה אומרת, מי שעובר בין שני נשים, אז ירחם השם, יכולות לגרום לאיש הזה למות. לא לעבור בין שני נשים, זה לא, זה חמור. הזוהר הקדוש אומר, טומאת הנידה מדלג עלוי. הטומאה של הנידה זה קופצת לו על המוח שלו. אז צריך לדעת, רבותיי, שסיפור של נידה זה לא משהו גשמי. שאנשים אומרים, מה, אני לא הולכת למקווה, מה, שהיום תכשירים טובים, יש סינטבון, יש זה, יש שמפונים טובים, יש אמבטיה, אני נקייה. מה, טומאה זה שייך לניקיון? באמת, רצינות קצת, להפסיק לדבר שטויות. מה קשורה הטומאה לניקיון? אדם יכול להיות טמא ולהיות הכי נקי בעולם. אדם יכול להיות טהור ולהיות הכי מלוכלך שיש. זה לא קשור בכלל. אדם שטמל במקווה והוא טהור, אישה שטבעה במקווה והיא טהורה, חוץ מכבודכם נפלה בדרך, בתוך הרפת, על כל הזבל של הפרות. כולה ברוחה, איזה ריח, למות. אז מה, אישה הזאת מאה? שום דבר לא. תרחץ, תדר, הכל בסדר. טומאת נידה לא תצא לעולם, עם כל התכשירים שיהיה בגלובוס, לא תצא, אלא אם כן אח מעיין. ובור מקווה מים יהיה טהור. גזירת הכתוב, זה הדבר היחידי שמתאר אותו. אז מהיכן כל התירוצים? מסכנים, אני אומר לכם, יש אנשים מסכנים, הם חיים עם אישה, הוא חי איתה 70, עד גיל 70-80, לא יודע אם 60 שנה ביחד, היא בחיים לא הייתה במקווה. רבותיי, אתם יודעים איזה איסורי קראת, אתם יודעים איזה פחד, מה הולך להיות, הוא לא שומר שבת, זה קראתות, כמה צרות, בואי נה, אדם עוגר לעצמו טונות של עבירות. איזה פחד. מה את עושה? מה את עושה לבעל שלך? מה את עושה לעצמך? מה את עושה לילדים? מה הזוהר הקדוש כותב? אומר הזוהר הקדוש, דע לך, בני נידה, ילדים שנולדים כתוצאה מהורים שהיו ביחד בזמן הנידה, אומר הזוהר הקדוש, אילן בני נידה. בני נידה נינו, אילן חציפין דעלמה. אומר, זה הילדים הכי חצופים בדור. הם רוצחים, הם שודדים, הם גונבים, הכל בגלל הנידה שקפצה עליהם, שהוריהם לא תיארו עצמם. מסכן הילד הזה עכשיו, למה? תראו מה עשית, תראי מה עשית לו, אמא. את אוהבת אותו? תראי מה עשית לו, תראי חיבת אותו לעולם. מסכן, הוא הולך להיות שודד, להיות בכלא בגללך. הלו, אבאלה, תסתכן על עצמך, תסתכן מה הבאת לעולם. בואו נהיה קצת בני אדם אחראים על עצמנו. אחראים על הסובב. למה? למה?
הרי התורה נתנה לך מתנה, אמר רבי מאיר, מפני מה אמרה התורה, נדע לשמה כדי שתהיה חבבה, חביבה על בעלה, כי שעת כניסתה לחופה. אחרי שבועיים הבעל התגעגע אליה, התגעגע אליו, חזרו הכוחות. עוד פעם שבועיים, עוד פעם נעתק. וכן ככה זה ממשיך. רבותיי, תדעו לכם, יש אנשים חיים עם האישה שלהם כל הזמן, בשבילהם זה התחדשות. ויש כאלה, כל שהוא רואה אותה, עוד פעם, המדרובה הזאת, אין לי כוח לראות את הפרצוף שלה. וואלה, רק שתלך, אמא שלה אומרת, אתה יכול, אני אקח אותה איתי, תיסעו, אינשאללה, לא תחזרו. זה לא מצחיק, זה כואב. בואי נה, נורא בעיון. זה נורא בעיון. ואחר כך אומרים שהחרדים חיים לא טוב. איפה יש את אחוזי הגירושין הכי גבוהים? לכאורה היה צריך להיות אצל החרדים. מסכנים כאלה, הבתים שלהם לא יפים, אין להם קורסת טלוויזיה, אין להם פוף לשבת על עמוד הטלוויזיה, אין להם טלוויזיה, אין להם אינטרנט, ואין להם אייפון, השם ירחם, איך הם חיים? לא יודע, ממש קשה. אין להם ואין להם ואין להם. ויש להם הכל. ודורשי השם לא יחסרו כל טוב, זה לא חסר להם. הם חיים יותר טוב ממך פי מיליון. עם הקצת כסף שלהם, עם המעדנים הפשוטים שלהם. הם לא קונים כל מעדני עולם, אין להם כסף להשקיע בשטויות הללו. הם חיים, תאמין לי, בשיא השמחה והשלווה. יש ביניהם אהבה אמיתית. אנשים אומרים, דתיים יודעים לאהוב. אם יש מישהו בעולם שיודע באמת לאהוב, זה אנשים שמכירים מה זה תורה וכמה התורה מייקרת את האישה. כמה התורה מייקרת בעיני האישה את פעלה. החיבור הוא חיבור, הנתינה היא נתינה, אהבה היא אהבת אמת, הציפייה אחד לשני היא תמיד כזו, שתמיד, זה עולם אחר לגמרי. רבותיי, ברחוב, אתה תמיד על ציר הספק, בסדר, אם לא תהיה בסדר, יש מלא, נחליף, לא בעיה, מחליפים. יש כאלה כבר לא רוצים להתחייב, פחדים להתחתן, רוצים להתחתן נישואים אזרחיים, הסכמי ממון כבר בנישואים הראשונים, כל מיני דברים הזויים. יש כאלה לא מוכנים להתחתן עד שהוא יחיה את העשר שנים, אחרי זה אני אבדוק אותה, נראה אם זה היא או לא היא. אחרי עשר שנים מתחתן איתה, מתגרש אחרי שבועיים. לא מובן, לא הולך, אין שכל, אין היגיון בכלום. רבותיי, תדעו לכם, אני לא באתי היום להגיד איזה מסר רחוק מאיתנו. זה מסר שקרוב לכל אחד ואחד מאיתנו. לא משנה איפה אתה אוחז. דע לך, הניסיונות האלה קשים ומרים. מי שהמוח שלו מסכן, מעורבל בנשים, הוא מסכן. הוא בא הביתה, הוא לא יכול לראות את הילדים שלו ולא תשתוב לו אף אחד. ואם אני חושב על ילדים צעירים, ירחם השם ישמור ויצא. ואם אני חושב על ילדים צעירים שרואים מראות בכל מיני זה, ומסכנים משחיתים זרעם על הארץ, רבותיי, אתם לא מבינים איזה אומללים הילדים האלה. אתם לא מבינים כמה הם סובלים. אתם לא מבינים כמה נשרף להם המוח. רבותיי, יש ילדים בישיבות שלא יודעים כלום. אין דבר בין מינם לשמאלה מה זה בין איש לאישה. כלום. עד החתונה. תיאורים, לומדים גמרא, המוח שלהם פתוח. הם לא רואים סרטים, הם לא יודעים כלום, לא יודעים מה זה אהב. הם לא מבינים את השטויות האלה. תגיד לי, בוד הרב, מה, איך מכירים אצל הדתיים? הדביקים, אתה איתה, הוא איתו, מה זה הפיגור הזה? את מקום הולכת ברחוב לשרוק לה, כמו לאיזה, אני יודע מה, לא שורקים, ולא קורצים, ולא כלום. סך הכל יש מישהו שהוא עושה שידוך. מה זה שידוך? הרב אומר לה, אתה תחתן איתו, זה שטויות האלה. יודעים להם לצאת ביחד, מכירים, אומרים להם, שמה זה, מתאים זה. שומעים קצת, מבררים קודם לפני כן. נותנים להם להיפגש, ואם זה מתאים להם, אחרי הפגישה הראשונה, משיכים פגישה שנייה. מתאים פגישה שנייה, פגישה שלישית. פגישה רביעית כבר הם מחליטים על אירוסין. מה, ארבע פעמים? כמה זמן הוא מכיר אותה? שבועיים. שבועיים כבר מתארסים. בטח. אני בא להורים לפעמים, הורים חילונים, ואני עושה וורט לבחורים. מי שלא יודע מה זה וורט, אני בא לשבת עם ההורים, שאנחנו, הזוג נמצא, ואנחנו יושבים, ואני מדבר איתם כמה הם יעזרו לזוג וכו'. תגיד לי, מה אתה רציני? הוא מכיר אותה שבועיים, מה מתחתנים? אומר לי, אבא, תראי לו, מה? תראי להם להכיר, שנתיים, שלוש. ארבע, חמש, עשרים, חמישים. תחתן אותם בגיל 80. שיבוא, יקדש אותה, הרי את מקודשת לי, מהאצבע הזאת ישים לה בזרת בטעות.
מה אתה משוגע? מה דה אתה רוצה להתחתן אבל בול? שבועיים מכיר אותה זה נגמר. והכי פלא, דווקא אלה שמכירים הכי הרבה, מכירים. הוא מכיר אצלה הכל כבר. חיים כמו זוג נשוי לכל דבר בתוך דירה שנים, ופתאום מתחתנים. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? בואו נקשה קושיה. מה השתנה לו הלילה הזה? חוץ מזה שהוא קיבל מתנות ורקדו, ואמרו לו, וואלה, זה האישה שלך, והעיניים שלך, וגרביים שלך, ולא יודע מה. מה, ספרו לי, מה, הלכו הביתה, נו, מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? יש ריגושים? איזה ריגושים? הוא היה את 700 פעם. מה יש להם? רבותיי, הם איבדו את הכל. אני רוצה לומר לכם, אני ראיתי זוגות שקיבלו, אני מדבר איתכם על אנשים עשירים, שאיך שהם התחתנו, קיבלו דירה. קיבלו מקרר, קיבלו סידור מלא בקיצור, קיבלו הכל. דירת 4 חדרים בתור זוג נשוי, על ההתחלה, בגיל 22. ואני התחתנתי בלי כלום. אבא של אשתי נפטר שנים לפני שהייתה בת 12, שיבדל לחיים מורבי, עבר אז תאונה קשה, לא היה מי יעזור לי, רק הוא. אני אומר לכם, התחתנתי עם כלום. לא היה לי, הזכרתי דירה, לא היה לי גז. לא היה לי גז, לא היה לי כסף. היה לי טוסטר אובן, הייתי שם בפנים מגש וסוגר, וככה היינו מבשלים, בזה. ככה הייתי מבשל עם אשתי. אני רוצה לומר לכם. לא היה לנו מכונת כביסה חצי שנה, כי לא היה לי כסף. אז כל פעם לאט לאט הייתי קונה משהו. היה מקרר בדירה של בעל הדירה, שהיית יכול לראות מהצד את כל הדבר מה שנעשה בפנים. למה, אתם יודעים, הגומי היה הולך כמו סימן שאלה, אתם משתכן, אתה רואה הכל, אהלן, מה נשמע עגבניה? בסדר. מנפפון, הכל טוב. שמור על הסטטוס שם, אל תריבו. קיצור, יום אחד אחרי חצי שנה, וואלה, חסכנו כסף, וקניתי מכונת כביסה. וואי, איזה שמחה, אשתי הייתה מחפשת ביד. הבאנו מכונת כביסה, והיינו מאושרים. אני לא יודע מי שיכול להכיל את האושר שאני מדבר עליו. והיינו מכונת כביסה, והלכנו ביחד לקנות אבקת כביסה, באיזה אושר. אבקת כביסה, בואי נחפש כבר. הבאנו אבקת כביסה, אתם זוכרים, פעם היה כזה, כזה מזוודה גדולה עם ידיד של אבקת כביסה. עלינו עם זה הביתה ושנינו עולים ומזמרים לשם. הפעלנו את המכונת כביסה ואנחנו עומדים להסתכל איך זה מסתובב. איזה יופי. פתאום הלכתי רגע, אשתי צועקת לי, בוא מהר, בוא מהר, אמרתי מה קרה, אמרתי מה תראה, סחיטה, סחיטה. עומדים, מסתכלים, וואו, איזה יופי, חבל על הזמן. תגידו לי רבותיי, אנחנו משוגעים או לא? אנחנו היינו הכי מאושרים בעולם כי ידענו למצות את ההנאה מכלום. ממשהו שנראה היום ככלום. הערכנו את זה כאילו היה לנו. אחד מקבל הכל. כי במכונת כביסה, הוא יבוא להסתכל על סחיטה, יעצרו אותו בעבוד סחיטה ואיומים. מה סחיטה? מה את הסבתא שלו עכשיו? תגיד לי, זמן, יהיה לו טוב. אין לו את זה. תדעו לכם, אחים יקרים, אני רוצה לומר לכם, תדעו לכם, אם אנחנו נדע לקחת את מה שהשם נותן לנו בצורה נכונה, אז יש לנו עושר. אנשים אומרים, למה אני לא מאושר? איך תהיה מאושר? בוא נה, צורה של החיים שאנחנו חיים היום, הרעבתנית הזאת לא יכולה לתת לאדם שנייה של מנוחה. אין לו רגע לחשוב על מה שיש לו, חושב רק על מה שאין לו. העיניים לוקחות אותנו מקומות שמראים לנו מה אין לנו. שמור על העיניים, אח שלי. אתה תראה רק את מה שיש לך, תאמין לי שתהיה מאושר. כל הבעיה התחילה שפתחת את העיניים החוצה. פתחת העיניים החוצה, אח שלי, הסתבכת. אני רוצה ביחד איתכם להתפלל לקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו. באמת לשמור על העיניים שלנו, לשמור על עצמנו, על הבתים שלנו, על הקן שלנו בקדושה ובטהרה, שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, שנזכה לראות את כל עם ישראל עובדים את הקדוש ברוך הוא, שהבתים שלהם צנועים, נשים צנועות, גברים צנועים. אולי נעשה הפוך, נעשה עסקה עם זנדברג, שלא יהיה חופים מעורבים יותר, רק חופים נפרדים. איך מישהו אמר לי השבוע, הרב, איך אפשר ללכת לחוף של הדתיים? זה מלא אנשים, אין מקום לזוז. אמרתי לו, אתה צודק. אמר לי, למה זה ככה? אתה מבין, באים לך גם בטענה. אמרתי לו, תראה, לחילונים יש 700 חופים. והחרדים הם בדרך כלל יותר מהחילונים, כי יש להם מלא ילדים. הבאת להם חוף אחד, כולם מתנגזים שם, מה ציפית שיהיה? זה מקבל חופים, עכשיו, גודל של חוף של חילונים, זה לא נתחה ולא סוף. חרדים שמים להם איזה חוף, כמה שיכולים כל פעם להזיז את המחצה להקטין להם, הקטינים להם. הכל...
אין פרופורציות. רבותיי, אין היגיון, אין היגיון, אין שכל, זה לא להאמין. פשוט לוקחים חברה אחת ועוקרים אותה, מנקרים אותה מכל דבר. אנחנו נמצאים בממשלת שמד. אתם יודעים? השבוע שמעתי משהו, בזה אני מסיים. הייתי אמבום. אתם זוכרים שבקורונה היה הפגנות מתחת הבית של נתניהו, בלי הפסקה, ואמרו שזה חופש הדמוקרטיה, ואין מה לעשות, אפילו שיש 100,000 איש, אין מה לעשות. קורונה, מורונה, אבל זה חופש דמוקרטיה. זאת אומרת, זה ערך עליון. בואו נראה מה קורה היום. השבוע, עושים הפגנות מתחת לבית של בנט, בית המשפט הוציא פסק. אסור לעשות הפגנות מתחת לבית של בנט. למה? זה מפריע לשכנים. שמעתם? איזה עולם אתם חיים? שקרנים ורמאים, להם מותר הכל? אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. רבותיי, אני רוצה שתבינו, אנחנו נמצאים פה אצל, בחבורת, איך לקרוא להם, שקרנים בשם החוק, פשוט זה לא להאמין. מי שחושב עדיין שיש מישהו פה חושב על צדק, מבלבל את השכל של עצמו. רבותיי, יש מקום אחד שיש בו צדק, ותראו את הדתיים, יש להם עקרונות. הם לא ייכנסו לממשלת שמד, הם לא, זה לא בכל מחיר, לנו יש תורה. לנו יש ערכים עליוניים שמעל כל דבר. אנחנו מוכנים למות בעבור הערכים האלה. זה אמת אבסולוטית. כל אחד מאיתנו יתחזק ונזכה בגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.